הגמרא אומרת, מתוך 100 אנשים, 99 מתים בעין הרע, ואחד בשאר דברים. 99 אחוז מהמוות בעולם, הוא נגרם בגלל עין רע, ואחוז אחד בגלל שאר סיבות. נגיד מחלות, צורך העניין. וזה דבר שממש מטמיע, כאילו, נתנו משקל פה גדול למשהו שבעיניו נראה הכי שולי, הכי חסר משמעות. אז מישהו מסתכל בעין רעה, אז גמרנו, הלך עלינו. אז קודם כל צריך לדעת שכשאנחנו אומרים עין רעה, אין הכוונה דווקא עין רעה שבה אנשים מסתכלים עלינו, אלא יכול להיות בהחלט שזה עין רעה שאנחנו מסתכלים על עצמנו. כן? מה זה עין רעה? אני אתן לכם דוגמה. בחורה הולכת להתחתן. היא תרסה. הייתה שמחה גדולה, ו... יום אחרי אירוסים, מה שבדרך כלל קורה, פתאום היא אומרת... מה? זה בדרך כלל קורה? בדרך כלל זה קורה, כן. לא. כן, קורה, קורה, קורה. אני מכין אתכם. קורה. יום אחרי האירוסים, פתאום אומרת לעצמו, מה עשיתי? וואו. יש את החסרון הזה, את החסרון הזה, את החסרון ההוא, את החסרון ההוא, ואיך אני מבטלת, ואיך לא נעים, ובושות, ומה יגידו אבא, מה יגידו אמא, מה יגידו... עובדה, כך קורה. או יום, או שבוע, או שעה. ויש מצווה שאומרת לשמח חתן וכלה. מה הפירוש? לבוא להגיד להם, היי, תסתכלו על הדברים הטובים שבו. לא על הדברים הרעים שבו. ותקבלו אומץ, תקבלו שמחה, תקבלו עוצמה להתקדם בחיים, להתחתן. ולא רק בזה, בהרבה דברים אחרים. אדם רוצה לעשות, לבנות בית, לעשות כל דבר אחר. צריך להאמין. ויש סיפור, שאני אספר לכם אותו, ששמעתי אותו, מהרב מאיר כהנה. שמעתם? אז המשפחת כהנה הייתה גרה בצפת. ולפני שהם עברו לארצות הברית, ירדו ארצות הברית. והסיפור של המשפחה כך היה. האבא שלהם גר פה והחליט להשקיע בחיפה. אז הוא קנה את האדמה באזור שנמצא שם היום בית דגון. אני אוהב את זה בית דגון? בית דגן. דגן זה ממש... תל אביב? לא, חיפה. לב חיפה. לב העיר התחתית של חיפה, יש שם ממגורה ענקית של דגן, ממש בסמיכות לנמל. אחד המקומות הכי, אולי, המרכזי ביותר בחיפה. קנה אותו מאיזה ערבי בחיפה, חזר לצפת. וכשהגיע לצפת, אמרו לו, חכם כהנא, מה עשית? אמר להם, קניתי, חיפה? חיפה עיר מלאה ערבים. אתה יודע, עכשיו יש פרעות, יהודים, ערבים, זה לא כדאי. אמר להם, אם אני מבטל את העסקה, אני מפסיד 10 לירות זהב. לא יודע אם זה סכום רציני, חלק מ... אמרו, תשמע, חבל לך וזה. אכלו לו, בקיצור, אכלו לו את הלב. איך הוא קורא זה בעברית? עין. הסתכלו על העסקה בעין רעה. כן? הוא עשה טעות, חזר לחיפה, אחרי כמה ימים, אמר, תשמע, רוצה לבטל את העסקה. אמר, תשלם 10 לירות זהב. שילם את הפסד. חזר, אמר, לפחות ניצלתי מהפסד יותר גדול. רק אחרי שנה, אותו אחד מכר את האדמה בפי 2 כסף. המחיר של הקרקע עלה פי 2 כסף. ואם נעריך אותה היום, אז זה בערך פי
מ-200 אולי, מ-300. כשהוא ראה שהוא גם הפסיד את ה-10 לירות זהב שלו, וגם הפסיד את הרווח הכפול שלו, התעצבן, לא יודע בדיוק על מי הוא התעצבן, ירד מארץ, נסע לאמריקה. ונולדו שם הילדים שלו באמריקה. כולנו מכירים את הרב מאיר כהנא, ויש לו אח שקוראים לו נחמן כהנא. הרב נחמן כהנא זה אחד הגאונים בדור. ממש, גאון. יש לו פירוש על כל, על כל התוספות בשס. תוספות בשס זה משהו, כאילו זה על החלק היותר מאתגר שבגמרא. גאון, גאון מובחן, מה שנקרא. חי, חי היום, חי בעיר עתיקה בירושלים. אני הכרתי את הנכד של הרב, את הבן של הרב מאיר כהנא, למדתי בישיבה. גם גאונים, כל אחד גאון, כאילו, לא 150 היקיעו במינימום שם במשפחה. אבל זה לא עזר לו, הגאונות הזאת. כשיש עין רעה, אוכלים את הלב, אוכלים את הלב, עושים שטויות. שרשרת של שטויות הוא עשה, בגלל עין רעה. כשאנשים הסתכלו, אם הוא היה מסתכל בעין טובה, אז הוא היה קנה את האדם. נכון, יש אתגרים, זה לא פשוט, זה עיר ערבית. כולנו יודעים, כל ערבי החיפה, רובם הגדול של ערבי החיפה, ברחו בית השח. כן? אתה אשתורה, אתה אמור לדעת של מעט מעט הגרשנו מפניך, שתהליך אלוקי שמוביל אותנו כאן. תסתכל על המציאות בעין טובה, לא בעין רעה. אז היו אנשים שישבו את החולה. והמחלות של החולה פגעו בהם, והם קברו ילד, 1, 2, 3, והם לא נשברו. אבל אנשים שגרו בראש פינה, היה להם מצוקות כלכליות קשות מאוד, הם לא ידעו איך לאבד את האדמה, איך לחרוש, איך לזרוע, מתי להשקות, מה זורעים, איפה זורעים. כל מה שאנחנו היום יודעים, הם לא ידעו, היו חדשים. אחרי 1,800 שנה של גלות, שבה בחיים לא אחזנו מאדר, פתאום אנחנו אוחזים מאדר, אז לא תמיד יודעים איך תופסים את המאדר הנכון. והיו להם הרבה כישלונות והרבה חובות, והיה תקופה שהגברים בראש פינה דווקא נשברו ורצו לקום ולעזוב. ודווקא הנשים שם היו החזקות ואמרו, הראשונה אמרה, אני נשבעת לא לעזוב את ראש פינה, אחרי כמה עוד אישה, אחרי כמה עוד אישה. בסוף כל האנשים כאמרו, אנחנו נשבעות לעזוב את ראש פינה. והבעלים קיבלו את הדין, ונשארו ויש להם את ראש פינה. וראש פינה זה בסיס להרבה התיישבויות בגליל. אז הם הסתכלו על המציאות בעין, לא שהמציאות, המציאות הייתה מורכבת, הם הסתכלו עליה בעין טובה. העין הטובה של אלה שישבו את ראש פינה, ואלה שישבו את החולה, ואלה שישבו את פתח תקווה, ואת ירושלים. וכל נקודה בארץ ישראל, היא בנתה אותם, והעין הרעה החריבה אותם. עכשיו, ההבדל בין עין טובה לעין רעה, זה בדיוק חטא מרגלים. מה זה חטא מרגלים? זה הנקודה הזאת. איך אתה מסתכל על המציאות? איך אתה מסתכל על המציאות, ככה אתה שופט אותה. אתה רואה שבארץ יש ענקים. אז אתה יכול להגיד, וואו, מסוכן, אין, אנחנו עבודים, זה עין רעה. וואו, זה ארץ שמגדלת ענקים. יש כאן פירות ענקים. אם אנחנו נהיה בארץ, גם אנחנו נהיה ענקים. לעין טובה. אתה רואה שהענקים קוברים את מתיהם. אתה יכול להגיד, וואו, ארץ יכולת לשוויה. זה עין רעה. אתה יכול להגיד, וואו, הם הולכים ונגמרים. זה עין טובה. אותה תמונה שאתה רואה, אתה יכול להסתכל על הצד האלוקי שבה, זה מה ששאלת מקודם, איך איך רואים את הצד אלוקי? הנה, אתה מתבונן, אתה רואה, הנה, דבר השם מתיישם. אתה רואה את האלוקות, הנה, אני רואה את אלוקים. אתה יכול להגיד, וואו, אני רואה פה אסון. אותה תמונה. אתה בוחר איך להסתכל. זה ההבדל בין עין טובה לעין רעה. הגמרא אומרת, 99% מהאסונות בעולם מגיעים מעין רעה. מסתכלות שלילית על המציאות. השאר מדברים אחרים. כשאתה אומר 99 בעין רעה ואחד בשאר הדברים, זה אומר לך שזה כאילו המכה של העולם. המבט הזה, המבט, דוגמה נוספת יש, מפורסמת מאוד. התורה מתחילה בה.
כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך תגאל את ישראל למצרים. מה הוא אומר לו? אני לא מתאים. אני לא מתאים. אחר כך מה הוא אומר לו? הם לא מתאימים. אה? מה זה? הוא אומר, הם לא האמינו לי, פרעה לא ייתן, הם לא ייתנו, אני לא מתאים. והקדוש ברוך הוא אומר לו? תחליף את העין שאתה מסתכל על עצמך, תחליף את העין שאתה מסתכל עליהם, תחליף את העין שאתה מסתכל על פרעה, על מצרים. תסתכל בעין מאמינה. על עצמך, עליהם, על פרעה. שזה בסוף יהיה, שבסוף הוא יקלה. זה שהוא אומר לך שהוא לא ילך עם דבר השם, אל תתייחס למה שהוא אומר, בסוף הוא ילך, בסוף יגיד לכם, הוא יגיד לכם, בסוף קום וצאו מתוך עמי, בסוף יגיד לכם, גם צונכם, גם בקרכם, קחו ולכו. כן? תסתכל על המציאות, קודם כל תסתכל על עצמך, אתה אומר, מי אני? אני איתך? מה זה מי אני? אני בתוכך. הנה, הוא מתבונן בצד האלוקי שבתוכו. באלוקי שבתוכו, יש בתוכו אלוקות. הוא הולך בדבר השם. אז הוא מקבל אומץ, והוא הולך לפרעה, והוא לא מפחד. והוא יוצא ממצרים, וזה בכלל לא דבר פשוט, ללכת עם 600 אלף משפחות, להוציא אותן למדבר, גדול ונורא, זה אדם יכול להתמוצאת רק מכובד האחריות. כן? אבל הוא יודע, השם בתוכו, אז הוא עושה את המהלך הזה. כן? זו דוגמה, והוא מאמין בעם ישראל, למרות שהם במתת שער התאומה, ומתווכחים איתו, ועולים ויורדים, ומסכימים ולא מסכימים, ודתם ואווירם, וכולנו מכירים את המורכבות שהייתה עד יציאת מצרים, ואת המורכבות שהייתה אחרי יציאת מצרים, אבל הוא כל מה מסתכל על המהלך האלוקי בפנים. כשנקל המהלך האלוקי, הוא מתמלא אומץ, הוא מתמודד, וגם כשכל העם קם עליו, וכשכולם באים איתו בעדת קורח, הוא עדיין רץ קדימה. אז זה עין טובה. מה שמחולל גאולה זה עין טובה, מה שמחולל גלות זה עין רעה. אדם מסתכל על עצמו בעין רעה, זה שיח חורבן. שיח חורבן. אדם כל הזמן מחפש את החסרונות של עצמו. או של מי שלידו. או של הבן זוג שלו, או של הבת זוג שלו. או של הילדים שלו. זה הכי מסוכן. 99%. וזה טעות. זה עין רעה. אבל באמת יש דבר כזה גם חוץ ממה שאמרת, עין הרע אחד על השני שגם משפיע? ברור. גם זה קיים. גם זה קדם כשיש... את מדברת קודם כל על העין רעה ש... כאילו חוץ מהממד השכלי, הממד כאילו הרוחני. בוודאי. בוודאי יש בעולם מושג שנקרא תפילה. כן? יש ברכה, יש כללה. הגמרא אומרת, אל תהיה ברכת עדיות קלה בעיניך, ואל תהיה כללת עדיות קלה בעיניך. שהרי... הדוגמה של דריווש, בירך את דניאל ועלה והצליח, והרוונה בירך את דוד והצליח, ואבימלך קילל את שרה, והקללה שלו התקיימה. זה דבר רוחני, אבל יש כוח לרצונות של אנשים לתקן או להחריב. כשאדם מסתכל בעין רעה, אולי הוא לא מדבר, אבל יש פה איזו תפילת לב כזאת, שלילית, למה הוא מצליח? זה כמו תפילה, ריבונו של עולם, תעשה, תוריד אותו מההצלחה שלו. למה יש לו מכונית? זה כמו תפילה שהיא כללה. תפילת כללה כזאת. אדם צריך להיזהר מתפילת כללה. לנו יש איך להישמר מפני כן, בוודאי. מה זה תפילת כללה? עין רעה זה שמישהו מסתכל לשני ואומר, וואו, יש לו אוטו כזה יפה. לא, מה, מאיפה יש לו? כאילו, כואב לי שיש לו אוטו יפה. כן? אז למעשה, אני למעשה כאילו מתפלל שלא יהיה לו. זה תפילת כללה. אבל להתפלל כללה על בן אדם. אותו דבר. רע.
כל כללה היא שלילית. אבל זה טוב לקלל אנשים רעים? לא. אני אספר לכם סיפור, מעשה שהיה. פעם אחת הגיעו לאבא, לרב אליהו, ואמרו לו, הרב, מבקשים ממך שתקלל את ג'מאל עבדול נאצר, היה אז נשיא מצרים, שהוא אמר, אני רוצה לזרוק את כל היהודים לים, וזה כאילו, היה לו הרבה מחשבות רעות על עם ישראל. והוא אמר, מקובלנו מבבא סאלי, שתפקיד של עם ישראל זה רק לברך ולא לקלל. אמרו לו, מה? אני מוכן לברך את עבדול נאצר, שיזכה לראות בעליית יהודים לארץ ישראל, לברך אותו שיזכה לראות את ירושלים נבנית, שיזכה לראות את עם ישראל מתאחד, חוזר בתשובה, מתחזק, את המשיח נזכה לראות. אני אברך את ג'מאל עבדול נאצר שיזכה לראות את הגאולה של עם ישראל. כן, יש תפילה גם. נכון, יש תפילה כזאת. הגמרא אומרת שמי שחיבר אותה, שמואל הקטן. אומרת הגמרא, למה בחרו בשמואל הקטן? מכיוון שהיה שגור על לשונו הביטוי בנפול אויבך אל תשמח ובכושלו אל יגיע ליבך פן יראה השם וראה בעיניו והשיב מעליו אפו. זאת אומרת, גם כשאני אומר ריבונו של עולם תחריט את נגיד את היטלר, זה לא אמור להיות בתוך שנאה, כן? תעשה זה, אבל אסור שהלב שלי יהיה מלא אחוז בשנאה, כן? גם כאשר אנחנו מתפעלים שנגיד הערבים לא יציקו לנו, אז לא מתוך שנאה. הנקודה המרכזית של עם ישראל זה לאהוב. אנחנו באנו להפיץ בעולם אור ואהבה ואמונה ובניין ויצירה ולא חורבן. אם אין ברירה, אנחנו צריכים להתפלל שהמן יתעלה, כן? אנחנו רואים את זה, לא מאהבה. אנחנו לא עושים את זה, אנחנו עושים את זה כי אין ברירה. אין לנו ברירה, אז אנחנו אומרים, בוא נשמע, תחריט את הרשעה. אז איך הרב עובדיה קילל את הרשעה? הוא לא שאל אותי קודם. לא, הוא לא צריך לשאול אותי. הוא לא צריך לשאול אותי קודם. אני אומר לך מה הרב אליהו היה אומר. הרב היה אומר, המסורת שיש לי מהבבא סאלי, לא לקלל, רק לברך. אנחנו לא משמשים לא בפולסא דנורא, ולא בכללה כזאת, ולא בכללה אחרת. והרב אליהו היה מאוד נזהר, מאוד נזהר, מאוד. אני זוכר באופן כאילו אובססיבי, לא לומר, לא להוציא מפי שום דבר רע, על שום בן אדם. גם אנשים שהציקו לו מאוד, מעולם. לא לדבר לשון הרע, לא להסתכל בעין רעה, לא לדבר דיבור רע, מעולם לא. הוא לא, בחיים לא היה אומר למשל, כמו משפט, הלך ל... לא משנה. לא, לא היה אומר דבר כזה בחיים. לא היה מוציא, אני גדלתי מאז שאני מכיר את עצמי, מעולם לא הוציא מילה רעה. אז הוא מברך אותם שיחזרו בתשובה. יש סיפור בגמרא מפורסם על ברוריה, שפעם אחת רבי מאיר גם מספרת שהיה לו שכנים רעים והוא רוצה לקלל אותם, להתפלל שימותו. בא לברוריה, אמר לו, למה תתפלל ככה? תתפלל שיחזרו בתשובה. אם אתה כבר מתפלל, תתפלל במגמת ברכה ולא במגמת כללה. הגמרא מספרת שהוא התפלל שיחזרו בתשובה, וחזרו בתשובה. זה הסיפור של ברוריה, כן? הסיפור זה הכיוון. אני לא, ברור שלפעמים בא לך כללה בפה, אבל צריך להיזהר מזה, כי תפקידנו בעולם, זה היה אומר הרבי מחב"ד, לא להילחם ברע במקלות, להילחם בחושך על ידי אור. היה אומר ככה ביטוי, לא מגרשים את החושך במקלות, מגרשים אותו על ידי אור, וזה נכון, ככה זה גם עובד. בקיצור, במילים אחרות, אל תשתמש ברע. לפעמים אין ברירה ברירה, צריך צהל, אז אתה צהל לפעמים מכה. זה לא שהוא לא מכה, יש לך, אין לך ברירה, אתה מכה. השאלה אבל מה התפקיד שלך בעולם, צריך להגדיר, אז גם כשיש לנו כללה, ברכה של המילים ולמשנים, אל תהיה תקווה. שהיא נאמרה אז כנגד הנצרות, שממש עשתה צרות צרות לעם ישראל, אז מי תיקן אותה? תיקן אותה שמואל הקטן, שהוא
לא פעל מתוך שנאה. אם צריך, צריך, אין ברירה. אבל לא, אל תמלא את הלב שלך שנאה. כי להיות כל הזמן עם עין שלילית ושנאה וכעס על זה והקפדה על ההוא, זה גומר את הבן אדם. גומר את הבן אדם. אדם צריך להיות, כבר יש בפרקי אבות כתוב. יש פה רגע סידור, אני אראה לכם בפרקי אבות. בבקשה. הגמרא אומרת, יש ההבדל בין תלמידי אברהם אבינו לתלמידי בלעם הרשע. כן? כתוב שם שיש בין זה לבין זה הבדל. יש פה פרקי אבות. אני לא מוצא פה פרקי אבות. אולי סידור אחר. הנה פה יש. כל מי שיש בו שלושה דברים אלה תלמידי אברהם אבינו, וכל מי שיש בו ואחרים מתלמידי בלעם הרשע. תלמידי אברהם אבינו זה עין טובה. תלמידי בלעם הרשע זה עין רעה. זאת אומרת, מה אומרת, מה ההבדל בין בלעם לבין אברהם אבינו? אברהם בכל מקום שהוא הולך הוא מברך, הוא נותן, הוא מחלק, הוא משפיע, הוא עושה טוב לכולם. גם אנשים שהם עובדי אלילים. הוא משפיע עליהם טובה. זה אברהם. וזה מעשה אבות סימן לבנים. ומה עושה בלעם? חפש את הגמרא אומרת, שהיה היה כתוב על בלעם, יודע דעת עליון. זאת הגמרא, מה זה יודע דעת עליון? יודע את הרגע שבו הקדוש ברוך הוא כועס ומקלל. כן? כאילו, מה אתה מחפש? את החיסרון שיש לעם? ולא יש לכולם חסרונות, ויש לכולם מעלות, ויש לכולם... את מה, איפה אתה מתמקד? אתה מתמקד בטוב, אתה מתמקד ברע. יש סיפור על הבן איש חי. סיפור מעניין. הוא מספר שפעם אחת היה אחד מבגדד שנסע לאירופה. וחזר לבגדד. כולם אמרו לו, נו, איך היהודים באירופה? אז הוא אמר, לא משהו. מה לא משהו? אמרתי, שמע, אנשים הולכות שם בלי כיסוי ראש וזה, ו... קיצור, הוא בא לבן אישך ואמר לו, שהיהודים באשכנזים שבאירופה לא משהו. אמר לו, הבן ישחי, אתה דומה לזבוב. אמר, אני זבוב, למה ככה אתה אומר לי? מה אני אגיד לך? אתה מדבר על אנשים שמסרו נפש לשמור על היהדות שלהם, בגזרות של פרעות, של שמדות, של רדיפות, של כל הרעות שבעולם, ושמרו על היהדות שלהם. ואתה מוצא חיסרון אחד שאין לה, שאנשים, יש שם כמה אנשים יכולות בכיסוי ראש. למה הדבר דומה? הוא אומר, יש לך בן אדם, בריא, יפה, שלם, יש לו פצע קטן באף. יבוא זבוב, לאיפה הוא ילך? לפצע. הבן אדם הזה הוא פצע? הבן אדם הזה הוא כלי למעלות. מה אתה מחפש? את הפצע שלו? הוא אומר, אתה כמו זבוב. יש כל כך הרבה מעלות לאנשים האלה, ואתה מחפש את הנקודה השלילית. זה בדיוק ההבדל בין עין טובה לעין רע. זה בלעם. בלעם מחפש את החסרון. עם ישראל היה הרגע שנשבר ועשה עגל. זה עם ישראל. עם ישראל זה עבודה זרה. עם ישראל שנים מוסר נפש על התורה ועל הקדושה ועל ארץ ועל ברית מילה ועל הכל. אז אתה, היה רגע אחד של שבירה אחרי שיצאו ממצרים. בסדר, קרה תקלה. אנחנו לא מצדיקים אותה, לא אומרים שהיא בסדר, צריך לתקן אותה, הכל בסדר, אבל זה עם ישראל. לבוא לחפש את הנקודה הזאת, זה, מה עושים BDS? מה? מה עושים ה-BDS, אלה שקוראים להחרים את ישראל? מחפשים את הרע. מחפשים את הרע בזה, אומרים, היהודים הם אויבי האנושות. אנחנו אויבי האנושות? יש איזה עם שתרם לאנושות יותר מעם ישראל? אין. אבל חסרונות תמיד אפשר למצוא. תמיד יש זבוב שמוצא את הפצע. ולבוא להתבייש על הפצע ולהגיד, זה עם ישראל? למה יהודים לא עולים לארץ? סיפרתי לכם, הייתי לפני כמה חודשים בצרפת.
שאלנו אותה, למה אתה לא לארץ ישראל? הוא לא, ארץ ישראל יש לך חסרונות. מה החסרונות? יש פה סכנת נפשות. יש פה שמד. כל מיני ביטויים כאלה. עכשיו, זה, הגמרא אומרת, זה בדיוק חטא המרגלים. לבוא להסתכל על, על השלילה שבמקום, במיוחד השלילה של ארץ ישראל, זה חטא המרגלים. זה עין רעה, וזה משפיע. זה משפיע. רוב היהודים שנמצאים היום בגלות, זה בגלל עין רעה. וכל השאלו לארץ ישראל, זה בגלל עין טובה. יש אפילו פסוק אומר, הוא ראה בטוב ירושלים. כל ימי חייך. הוא ראה בני לבניך כל ישראל. כשאתה מסתכל על טוב ירושלים, אתה רואה בני לבניך. יש סיפור מפורסם על צפת. יש סיפור על הרב מאבריץ'. שמעתם פעם על הרב מאבריץ'? אברהם דוב מאבריץ', יש בצפת בכנסת שנקרא לשמו. הוא היה בארץ בתקופת... לפני 180 שנה. לפני כן, לפני אפילו 190 שנה, הוא חי פה בארץ. כשמספר היהודים בארץ בתקופה ההיא היה נורא, אפסי. כן? והסיפור שלו, הוא כותב את זה בהקדמה לספרו, יש לו ספר נקרא מאיר בת עין, שתבינו תכף למה קוראים לספר בשם הזה, כי זה סיפור שעל שמו נקרא הספר. הוא מספר שכשהוא היה בחוץ לארץ, הוא היה בגרמניה, אוירבך, אבריץ' זה אוירבך, כן? משפחת אוירבך, הרב אוירבך המפורסם, זה מאותה משפחה. אז הוא עלה לכאן, הוא עלה לכאן בגיל 80, והוא מספר שהוא עלה לארץ, כשהוא היה בגרמניה, אז הוא פגש שליח מארץ ישראל, הוא אמר לו, נו, תגיד לי, איך היהודים בארץ? הוא אמר, ארץ ישראל, זה ארץ הקודש, ארץ אשר עיני השם אלוקיך הבא, זה הכל פה ברכה, והכל פה קדושה, והכל פה יראת שמיים, וממש ארץ הכי מקסימה בעולם. אין יותר יפה ממנה. ארץ אשר עיני השם אלוקיך הבא. ממש, האבנים פה יהלומים. הוא שמע את זה, החליט מה אני חי בגרמניה, אני משוגע. בגיל 80, עזב את גרמניה על ארץ ישראל, על צפת. קיצור, אחרי כמה ימים, הוא פוגש את השליח הזה. הוא אומר לשליח הזה, נו, לא יודע, סיפרת לי שפה האבנים יהלומים. זה לא נראה ככה. יש פה בוץ, יש פה לכלוך, יש פה... זה לא ככה. אמר לו השליח, רבי, היית במקווה הרי? אמר לו, לא. הלך למקווה הרי, תצא, תראה. מספר רב מאבריץ', הבנתי שטעיתי, הלכתי למקווה הרי, טבלתי, יצאתי, ושוב פגשתי את אותו בן אדם. אמרתי לו, רבי יהודי, יש לי טרוניה עליך. אתה סיפרת שהאבנים פה יהלומים, זה הרבה יותר. הרבה יותר. לא תיארת אחד מאלף ממציאות של ארץ ישראל. אבל זה נקרא מאיר בת עין, זה שם הספר שלו. מאיר בת עין. הוא היה פה בצפת בתקופת הרעש. יש את הסיפור המפורסם שלו, ש... הוא הודיע לכל האנשים לפני הרעש, כשהרעש קורה. כן? ומי שבא אליו לבית כנסת ניצל. יש עד היום את המקום ששם ניצלו יהודים, ואחרי שהיה הרעש, היה אסון גדול. כן? הבתים אז לא היו בתים עם בטון. בתים שהם מונחים אבן על אבן. היה הרבה יהודים, מאות יהודים מתו פה. הוא קם עם האנשים שהיו איתו, וממש... הצילו את מי שאפשר להציל, וקברו את מי שצריך לקבור. ושלחו לו, הקהילה שלו מגרמניה, אמרו לו, רבי, תחזור לקהילה שלך בגרמניה, מחכים לך. ומה? לעזוב את ארץ אשר אבניה הברזל, ארץ הקודש, הארץ הכי טובה בעולם? אמרו לו, על מה אתה מדבר? האדמה רועדת! פלאחים! טורקים! על מה אתה מדבר? מחלות! אחרי הרעש היה מחלות.
הוא אומר, לא, זה הארץ הכי יפה בעולם והכי טובה בעולם. והלך והסתובב בכל אירופה ואסף כספים ובנו את צפת מחדש, ואם מישהו גר היום בצפת זה בזכותו. בזכות העין הטובה שלו, בזכות האמונה שלו, בזכות ההסתכלות הנכונה, לא לראות את הבוץ, לראות את היהלומים. אז פעם פגשתי מישהו, איזה רב אחד, אומר לי, סיפר את הסיפור של הרב מאבריץ', הוא אומר, תקשיב, אני לא כמו הרב מאבריץ', לא יכול לראות את האבנים של ארץ ישראל וגיד שהם יהלומים, זה אני עוד לא יודע. אבל ילדים, זה אני יודע. אני רואה ילדים עם בוץ לפעמים, ואני רואה את היהלומים. וזה, רק בעין כזאת אפשר לחנך. מורה, שלא מסתכל על התלמידים שלו, ולא רואה שכולם יהלומים, לא יכול להיות מורה. מורה שמסתכל על התלמידים שלו ורואה את הבוץ, הוא לא מורה. יש סנדלר, אולי גם סנדלר לא יכול להיות. כי העולם נבנה מעין טובה, והעולם נחרב מעין רעה. ולראות, כן. יש גם, נכון תמיד אומרים, עין רעה, חתול שחור, כל הדברים האלה, זה אמיתי או לא? זה אותו דבר. הגמרא אומרת שמי שנפל לו מקל מהיד, אומר, וואו, רע יהיה היום. מי שעבר חתול שחור ואומר, וואו, שחור יהיה היום, הרי זה מדרכי האמורי. זאת אומרת, אתה מסתכל על איזשהו דבר שקרה, ואתה אומר, עכשיו אין לי רע, זה עין רעה. וזה אסור לעשות. אסור לעשות דבר כזה. להפך, תחפש את הטוב. ורק זה מה שבונה. זה מה שבונה. בלי העין הטובה של הרב מאבריץ', לא רק שלו, של כל מי, כל מי שבנה פה ועשה משהו, העין טובה של מי שבנה את ירושלים. יש אורחיים הקדוש כותב, בפרשת כי תבוא, והיה כי תבוא אל הארץ, אומר, ארץ הכי טובה בעולם. ארץ ישראל הכי טובה בעולם. להזכירכם, אורחיים, קודש עלה לארץ, כשבארץ היו מגפות, כשבארץ היו שודדי דרכים, כשבארץ היה מציאות מטורפת. שהערבים פה, בכל דרך שהיא, ניסו לעצר את רגליהם של היהודים בארץ ישראל. והוא אומר, אין ארץ יותר מקסימה מארץ ישראל. על מה אתה מדבר? על כך הוא מדבר. היה פה בצפת רבי אלעזר הזכירי, זה חיבר את השיר ידיד נפש אב הרחמן, כולנו מכירים, נכון? הוא היה פה בצפת רבי אלעזר הזכירי, יש עליו סיפורים מבהילים. אם תהיו פעם בציון של רבי יהודה בר אילאי, תסתכלו, יש שם תיאור שהוא כותב בספר שלו, ספר חרדים. הוא אומר, כל ערב ראש חודש היינו עולים לציון של רבי יהודה בר אילאי, והיינו שרים שיר ארץ הקדושה. למה? כי האבון שגורשנו בגללו מארץ ישראל, זה חטא המרגלים שראינו את הרע של ארץ ישראל. והזכות שבגללה אנחנו נזכה לשבת בארץ ישראל, שנבין שארץ ישראל זה כמו אימא שלנו. אנחנו חוזרים לארץ ישראל, חוזרים לבן השב אל חק אמו. ולכן אנחנו באים לפה כל ערב ראש חודש, ושרים על מעלות ארץ ישראל את השיר, ארץ הקדושה. יש שם שיר, כתוב על הקיר, ארץ הקדושה. כל ערב ראש חודש שרים את השיר הזה. ובזכות זה, הם התיישבו בארץ. ובזכות זה, הארץ לא הקיעה אותם. כי בזכות זה הם תקנו את חטא המרגלים. בזכות זה הם ניצחו. כן. חשבות שלי להיות מסוימות שיום אחד אני מוצאת עצמי מאוד שיפוטית נגיד, או ובדרך כלל גם יום מבאס יותר. אז מה אני עושה זה שאתה מאמין לרע, שאתה רואה את הרע. אז אם זה, אם היית בן, הייתי אומר לך ללכת לטבול במקווה הארי. לא, אבל יש דרכים אחרות שאדם יכול כאילו למשוך על עצמו אור של קדושה. יש הרבה דרכים. אנחנו יכולים למשוך על עצמו, לטול ידיים,
לקרוא תהילים, את הצדקה, לעשות חסד, לעזור למישהו. כל דבר כזה מושך על אדם אור של קדושה. יש אין דבר שיותר חזק מזה? אין דבר שיותר חזק מהקדושה. אין דבר שזה. אין, הכוח של הקדושה הוא כל כך חזק שהוא יכול לדחות הרבה דבר שלילי. אספר לכם סיפורון קטן שככה אני השבוע חוויתי אותו. השבוע עשינו תפילה בכותל. לסין. כן, לסין. היינו כמה עשרות אולי, מאות אנשים. לא יודע כמה מאות, לא מיליון, כן? ממש גם אלף לא היה שם. והתפללנו. התפללנו בשביל עם שהוא, בגדול הוא לא עם העמיד, עם שתחת שלטון קומוניסטי, ששם הדגל, החינוך הוא אין אלוהים, והכל אתה מחליט, וקומוניזם ידוע, לא חדש, כן? ומשך כל השבוע, אנחנו, מאז שזה קרה, אנחנו מוצפים בטלפונים, אני התקשרו אליי מסין ואמרו לי, הרב, אתה לא מבין מה שזה עשה פה. השבוע עלה איזה פרופסור, היום. מה, נפאו אמא שינה? שנייה, תכף נספר מה קרה. קודם כל, איזה פרופסור, שכחתי את שמו, פרסם היום מאמר, אומר, למעלה מ-100 מיליון אנשים בסין, פרופסור שמצא בקשרי מסחר איתם, 100 מיליון אנשים בסין צפו בתפילה אותי והתעודדו ממנה. יש עשרות מיליוני תגובות באינטרנט על הנושא הזה. מספרים שאנחנו בכלל מכירים אותם. 100 מיליון זה מספר שפעם, 100 מיליון אנשים, מישהו דיבר על זה מספר הזה פעם. אבל זו דוגמה של מעט מן האור, שאתה מסתכל בעין טובה, בעין של אהבה, בעין של אכפתיות, דוחה הרבה מן החושך. זה תלוי בנו. אנחנו יכולים להחליט שאנחנו מפיצים אור, ולא מפיצים חושך. והאור הזה מנצח. האור הזה מנצח. פתאום 100 מיליון סינים מתעוררים. שאלתי אותי אם זה כבר יצא רפואה. אנחנו מתפללים. בוא נאמר שהתחילו כעת לשמע אמירות שמוצאים כבר את הפתרון, את התרופה למקום הזה. אני לא יודע. אני לא יכול להגיד התרפא או לא התרפא. אנחנו מתפללים וזה לא, אלוקים לא קבלן שלנו. אבל כן, אנחנו באמת מקווים שזה יפעל וזה תעצר המגפה. ואם תפילה אחת לא מספיקה, אז עוד תפילה נתפלל, ובסוף זה ייעצר. אבל אני רק אומר, מביא את זה כדוגמה לכך, שכשאתה עוסק באור, כשאתה עוסק בטוב, כשאתה עוסק באמון, כשאתה עוסק בברכה, זה שובר את כל המחיצות של הציניות, ושל הניכור, ושל החינוך אפילו לקשירה, זה שובר את כל המחיצות. וזה עובר, וזה מגיע מסוף העולם ועד סופו. וזה אמור להיות דרך חיים שלנו. דרך חיים שאומרת, בוא נאמין. בוא נאמין ונעשה, גם אם זה נראה רחוק. בוא נאמין, בוא ננסה, בוא נאמין בטוב. בוא נסתכל על הנקודה הטובה שבכל דבר נאמין בה, וזה יצמח טוב. זה המצב שאנחנו נסתכל על הילדים שלנו. אדם רואה את הילד שלו, כן, ויגיד לו, אתה שלמה זה, כל פעם אתה מפיל צלחות, כל פעם אתה שובר כוסות, כל פעם אתה מלכלך את הרצפה, כל פעם אתה זה, כל פעם שאתה בא, הכל נהיה נזק. מה יקרה בסוף עם הצלחת שלו? תיפול ותישבר. אם הוא גדולד, אתה ילד מקסים, אתה ילד נפלא, אתה ילד טוב, אתה ילד גר, טיפה. וכל מה דבר איתו טוב, בסוף יצמח חכם ומקסים וגורם ויפה. זה הדרך. הדרך של החיים זה עין טובה, ולא עין רעה. זה עובד גם ברמה הפסיכולוגית וגם ברמה המיסטית. זה עובד בכל הפרספקטיבה, גם כאדם כלפי עצמו, גם לחברו, גם כלפי המציאות, גם כלפי ארץ ישראל, כלפי כל דבר. כלפי כל דבר. ואדם צריך לקבל, להבין את הכלל הזה, ולדעת שהמשיכה של חטא המרגלים, זה, הגמרא אומרת, זה בחיה לשעתה ובחיה לדורות. כי הדבר הזה גרם את הנזק הכי משמעותי בעם ישראל. והתיקון שלו, זה התיקון הזה. אז בעצם אמונות שגויות? מה? אמונות
הם כל דבר שמאמין ברע, זה רע. כל דבר שמאמין באלוקי שבכל דבר, זה טוב. כשאני מסתכל על מישהו, אני צריך לראות את, את הצד, את, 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 את הדיבור האלוקי, בדבר השם שמיים נעשו. את האלוקי שבתוכו, שהוא הטוב שבתוכו, ולתת לו נוכחות והתייחסות, ואיתו לדבר וממנו לשמוע, ומלא, הטוב צומח. ולא לקליפה שלו, ולשלילה שבו, ולרע שבו, ולתת לזה נוכחות וממנו הכל צומח. לזהות את האדם עם הנקודה הלקית שבו, לא לזהות אותו עם, עם החיצוניות שלו. אני אברך את כולכם, שיהיה לכם רק עין טובה. שתסתכלו על החיים שלכם בעין טובה. על, על החתנים שלכם בעין טובה. על הילדים שלכם בעין טובה. על המציאות של העולם בעין טובה. ומתוך ההסתכלות הטובה הזאת, יצמח רק טוב. בהצלחה.